את הדבר הזה הוא יקר, זה אותה רבותיי 300 שקל בחנות. הופה! יאללה, מפה איבנט! עוד, מה זה? מה זה הקצת הזה, יובל? עזבו את רבקי, אהבתי. היי, כבשה, בוא נהרוג. לא, טיש. ליאון עושה לי TPA. יש, הרגתי. יש לי סט. הרגתי לך את הכבשה, שאל יובל. שנייה, אני הולך שנייה איך אתה כבשה? הוא לא צריך אותה. הלייבה! שנייה, אם מישהו רוצה להיות בחנות. רגע, אני אלך לספאון. 70,000 שקל סתם. תביא משהו אחר, חוץ מהקוביות האלה, תביא משהו אחר. שר גיימינג, חבר'ה. מה יש לך? כמה כאלה יש לך? רמזתי למשהו. כאלה? אלה? אלה? לא. אלה? כן. 11. תביא 2. תביא לי משהו. יובל, אין פה למכור. לא, אבל הבאתי לך מלא לפידים, שקט מלא שנייה, עצים. יובל. אי אפשר למכור אותו בחנות, אין את השלט שלו. יובל. איפה אני מוכר אותו? מה, אתה דפוק? שנייה. למי יש אדמה מיותרת? מיותרה? נכון, מיותרה. מיותרת. לא, מיותרה. כן. למי יש? מיותרה. אז בוא.